חברים יקרים, ערב טוב. זה פה מדבר מפלגת העם. נתנאל שהקים את המפלגה הזאת. אנחנו חייבים להקים את המפלגה הזאת, נצליח למען החולים. מה שקורה בבתי חולים, איך שקופות חולים מתייחסים בזלזול לחולים, אם זה בתרופות, אם זה בתרופות 17, אם זה רופאת מחוז, או כל דבר שקשור לרפואה שם בדברים האלה, או שזה משרד הבריאות, תחכה 3 חודשים עד אז הבן אדם לא יכול למות או להחמיר מצבו. חייבים לעשות את השינוי הזה עכשיו. בואו תעזרו לי, נתנו שבבקשה להקים את הדבר הזה למענכם, למען ילדינו בעתיד. היום זה אנחנו, מחר זה מישהו אחר, חס וחלילה המשפחה שלכם או חברים שאתם מכירים, או כל אחד ואחד. אתם לא יודעים איזה קטסטרופה מתנהגים הקופות חולים לחולים. תאמינו לי, יש אנשים שרואים את הסרטון הזה ואומרים, שמע, אני לא הראשון ולא האחרון, אבל אני החלטתי לקחת את הדבר הזה לידיים ולהתחיל לרוץ על הדבר הזה. בואו תעזרו לי, אני אעזור לכם. אני פניתי לים של חברי כנסת, לא קיבלתי שום מענה, לא יחס, שום דבר. חברים, זה הזמן שלנו לעשות את המהפכה בבריאות. יש לי ברוך השם ניסיון ענק. ואני, איך אומרים, לא להשוויץ. אני רואה יום מה שהולך בבית החולים. אני עכשיו הגעתי לבית חולים שיבא, תל השומר, מישהו נמצא את המקום הזה, אז הוא יודע שאני נמצא פה. בבקשה, בואו תעזרו לי להקים את המפלגה הזאת. זה חשוב, לא בשביל הכיסא, לא בשביל הפוזה. אני אשאר מה שאני תמיד צנוע. זה התחייבות שלי. אפשר לעשות את זה בגדול. כל אחד ייקח את הסרטון הזה, יפיץ ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, פייסבוק, איפה שהוא יכול להפיץ, בקבוצות, בוואטסאפים, איפה שאפשר. בואו תעזרו לי, אני אעזור לכם, אני מבטיח, אני מתחייב לכם. כי מה שהולך ברפואה ובמשרד הבריאות, איך אומרים? שהתפוח רקוב, הכל רקוב. בואו נעשה את התפוח בריא. נציל למען האנשים שאפשר להציל אותם ממוות. תאמינו לי. מי שרואה את הסרטון הזה יודע חלק מכירים אותי, חלק לא מכירים אותי. אבל תאמינו לי, אפשר להציל את המצב. אפשר. לא לזרוק את החולה מאיפה שהיה נמצא. תקן סיעודי מורכב, זורקים אותו, סליחי לו על הביטוי, כמו איזה כוש בשר לפח זבל. ואחרי 5 דקות להגיע לבית חולים, למה כואב בלי חמצן? שמישהו יסתכל לי בעיניים ויגיד לי אם ככה מתנהגים לחולים. ותאמינו, אני רואה הרבה חולים בבתי חולים, וכל אומרים לי ככה התנהגו לאמא שלי ולאבא שלי. אז בואו נעשה את המהפכה הזאת עכשיו. בואו נצא לפעולה הזאת כמה שיותר מהר. בואו, חייבים. 050-93-92-0-93 מפלגת העם. בואו נצא לדרך, בבקשה. יום שהולך, הוא לא חוזר. אני רוצה לבטל את טופס 17, שכל חולה יצא לאיזה בית חולים שירצה ללכת, ילך ויקבלו אותו. אני רוצה שיהיה סיעודי מורכב לכל החיים, לכל חולה וחולה. לא ל5 שנים כמו שיש שם בכל קופת חולים. לכל החיים שיהיה לו עד יום אותו האחרון. שלא יטרטרו אותו, שלא יסבול, שיתנו לו את המענה הכי טוב שיש. תאמינו לי שאפשר לעשות את זה. ואם חולה בבית צריך לקבל מיטה של משרד הבריאות או מזרון של פצעי לחץ, לא לחכות 14 יום, תוך 24 שעות.